ברוסיה הקרה, באחת השכונות האפורות בקצה העיר, היה בניין ישן עם מדרגות שבורות, קירות מתקלפים וריח קבוע של חורף שלא נגמר. בקומה השלישית, בדירה קטנה עם מטבח צר וחלון שפונה אל חצר מלאה בשלג מלוכלך, גרו אלכסיי ואימא שלו. הם לא היו רעבים ללחם, אבל הם גם לא היו רחוקים מזה. אימא שלו, אירנה, עבדה כמנקה, לפעמים בבתי ספר, לפעמים במשרדים. כל ערב היא הייתה חוזרת הביתה עייפה, עם ידיים אדומות מקור ומחומרי ניקוי. אבל כשהיא הייתה רואה את אלכסיי, יושב ליד השולחן עם ספרים פתוחים, היא הייתה מחייכת. אתה תלמד, היא אמרה לו. אתה תלמד ואתה לא תחיה כמוני. אלכסיי היה מרים אליה את העיניים, מחייך חיוך קטן ואומר, אני יודע אמא, אל תדאגי. והיא באמת לא דאגה. מבחינתה, אלכסיי היה ילד טוב, שקט, חכם, תלמיד מצטיין. לפחות זה מה שהציונים בבית הספר הראו. אבל מה שאירנה לא ידעה, זה שהציונים האלה לא היו תמיד אמיתיים. אלכסיי היה טוב במחשבים, יותר מדי טוב. בהתחלה זה התחיל מסקרנות. הוא רצה להבין איך דברים עובדים, איך מערכת הבית ספר שומרת נתונים, איך אפשר להיכנס למקומות שאף אחד לא אמור להיכנס אליהם. בפעם הראשונה שהוא שינה לעצמו ציון, הידיים שלו רעדו, לא כי הוא פחד להתאפס, אלא כי הוא הבין שהוא יכול. הוא בהה במסך, ראה את המספר משתנה ולחש לעצמו, זהו? זה כל מה שהיה צריך? מאותו רגע, משהו נפתח בו. בבית הספר, הוא היה אלכסיי השקט, נער שיושב מאחור, לא מפריע לאף אחד, עונה כששואלים אותו, חוזר הביתה בזמן. אבל בלילות, מול המסך, הוא היה מישהו אחר. שם לא היה עוני, לא היה חשבונות חשמל, לא הייתה אמא שחוזרת הביתה שבורה מעייפות. שם הוא הרגיש חזק. בהתחלה, הוא רק שיחק עם המערכת של הבית ספר. אחר כך התחיל להיכנס למקומות אחרים, מצלמות אבטחה, מערכות ישנות, שרתים שלא נשמרו כל כך טוב. הוא לא גנב כסף, הוא לא מכר מידע, הוא לא ניסה לפגוע באף אחד. הוא פשוט אהב את התחושה. התחושה שהוא יכול לפתוח דלתות שאחרים אפילו לא יודעים שקיימות. יום אחד, אחרי עוד לילה ארוך מול המחשב, אמא שלו נכנסה לחדר עם כוס תה. אלכסיי, היא אמרה בשקט, אתה שוב לא ישן? הוא קיבה במהירות את המסך. אני לומד. היא הסתכלה עליו בעיניים עייפות, אבל מלאות אהבה. אתה תמיד לומד. וזה טוב, לא? היא חייכה. זה טוב, רק אל תשכח לחיות קצת. אלכסיי לא ענה, כי באותו הזמן החיים האמיתיים שלו היו בתוך המסך. ואז הגיע המייל. בלי שם, בלי חתימה, רק שורה אחת בנושא. עבודה פשוטה, תשלום גבוה. אלכסיי פתח את המייל. היה כתוב בו שהוא מתבקש להשיג מידע מתוך מערכת עירונית. לא משהו שנראה מסוכן מדי. שמות של עובדים, כתובות מייל, תכתובות פנימיות, ובתמורה $2,000. אלכסיי קרא את הסכום שוב ושוב. $2,000? בשביל אנשים מסוימים זה היה כסף נחמד, אבל בשבילו זה היה חודשיים של אוויר. הוא קם מהכיסא, הלך למטבח וראה את אמא שלו יושבת מול ערימת חשבונות. היא חשבה שהוא לא רואה איך היא מעבירה חשבון מצד לצד על השולחן, כאילו הסדר החדש ישנה את הסכום שלא מתחבר. הכל בסדר? הוא שאל. כן, היא ענתה מהר מדי. רק קצת בלגן. הוא הסתכל עליה עוד רגע, ואז חזר לחדר. באותו הלילה הוא קיבל החלטה. זה לא באמת פוגע באף אחד, אמר לעצמו. רק פעם אחת. העבודה לקחה לו כמה שעות. כשהוא סיים, הוא שלח את מה שביקשו. ואז חיכה. שעה, שעתיים, יום. שום דבר לא חזר. הוא נשען לאחור בכיסא וצחק לעצמו במרירות. ברור, עבדו עליי. אבל בערב הגיע מייל נוסף. בלי הסבר, רק כתובת של ארנק דיגיטלי, ומשפט אחד. זה החשבון שלך, מחכים לך שם $2,000. אלכסיי נכנס לבדוק, והכסף היה שם. זה היה אמיתי. הוא קפץ מהכיסא. לא יכול להיות. הוא בדק שוב ושוב, ואז התחיל לצחוק. צחוק של שמחה, אבל שמחה לא רגילה. ולמחרת, אמא שלו שמה לב שהוא מחייך בלי סיבה.
מה קרה לך? היא שאלה. זכית בלוטו או משהו? אלכסיי כמעט נחנק מהתה. לא, לא, הוא אמר. מצאתי עבודה. עבודה? כן, משהו עם מחשבים. חברה גדולה, עובדים מרחוק. העיניים של אירנה נצצו. באמת? כן, כן. אלכסיי, אני גאה בך. המילים האלה פגעו בו חזק יותר מכל דבר אחר. הוא חייך, אבל בפנים משהו התכווץ. כי זאת הייתה הפעם הראשונה שהוא הרגיש שהוא משמח אותה, אבל גם הפעם הראשונה שהוא שיקר לה באמת. מאותו יום, המשימות המשיכו להגיע. בהתחלה הן היו פשוטות, אחר כך פחות פשוטות. כל משימה הגיעה עם תשלום גבוה יותר. $5,000, $12,000, $30,000. הוא לא שאל יותר מדי שאלות. ואחרי חודשיים היה לו בחשבון כמעט $300,000. יותר כסף ממה שהוא ואמא שלו אי פעם חלמו לראות. אבל הוא לא יכל לקנות מכונית, לא דירה, לא בגדים יקרים מדי. הוא ידע שדברים כאלה מושכים תשומת לב. אז הוא עשה דברים קטנים. שילם חשבון חשמל לפני שאמא שלו הספיקה לראות. קנה לה מעיל חדש ואמר שהיה במבצע. החליף קומקום שבור, קנה מצעים חדשים. פעם אחת הוא חזר הביתה עם שקית קטנה, ובא צעיף כחול. אירנה פתחה את השקית לאט. זה בשבילי? כן, אמר אלכסיי. אלכסיי, זה יקר מדי. זה לא, הוא שיקר לה. הייתה הנחה. היא הצמידה את הצעיף אל הצוואר והסתכלה עליו. אתה עובד קשה מדי בשבילי. הוא השפיל מבט. ואת עשית את זה כל החיים. היא לא ענתה, רק חייכה וחיבקה אותו. החיבוק הזה גרם לו להתחרט כמעט, אבל הכסף המשיך להיכנס. המשימות המשיכו להגיע, עד שיום אחד הגיע מייל אחר, לא משימה, הזמנה. תגיע מחר ב7, רחוב קירוב 18, קומה 2, דירה 5. בלי הסבר, בלי סכום, בלי הזהרות. אלכסיי ידע שהוא לא אמור ללכת, אבל הסקרנות שלו הייתה חזקה ממנו. למחרת בערב, הוא עמד מול הדלת המתקלפת בקומה השנייה של הבניין הישן. הוא דפק, אבל אף אחד לא ענה. הדלת הייתה פתוחה, אז הוא נכנס. הדירה הייתה כמעט ריקה. חדר וחצי, רצפה חשופה, חלון מלוכלך, כיסא ישן באמצע החדר. אלכסיי עמד שם כמה שניות. שלום, הוא קרא, אבל שקט. ואז הדלת מאחוריו נטרקה. הוא הסתובב. בפתח עמד גבר גבוה, רחב כתפיים, לבוש במעיל שחור. הפנים שלו היו רגועות מדי. אלכסיי, הוא אמר. אלכסיי ניסה לשמור על קור רוח. מי אתה? האיש התעלם מהשאלה. עשית עבודה טובה, הוא אמר. אני רוצה לדעת בשביל מי אני עובד, דרש אלכסיי. האיש חייך חיוך קטן. לא, אתה לא. הוא התקדם לאט לתוך החדר. עד עכשיו שיחקת. עכשיו מתחילה העבודה האמיתית. אלכסיי הרגיש את הבטן שלו מתכווצת. איזו עבודה? מהיום אתה נשאר כאן. נספק לך מחשב, אוכל, כסף, כל מה שתצטרך. מה זאת אומרת נשאר כאן? האיש הביט פה בלי למצמץ. אתה לא חוזר הביתה. אלכסיי צחק צחוק קצר ועצבני. לא, זה לא קורה. זה כבר קרה. אבל אמא שלי מחכה. תתקשר אליה. תגיד שמצאת עבודה בעיר אחרת. תגיד שתשלח כסף. תגיד לה שאתה בסדר. אלכסיי הרגיש את הדם שלו עולה לו לראש. האיש התקרב אליו עוד צעד ואז הוסיף. סך הכל שנה אחת. בסוף השנה תקבל $3 מיליון. אחר כך תוכל ללכת לאן שתרצה. $3 מיליון. המילים האלה נתקעו באוויר כמו פיתיון. אלכסיי חשב על אמא שלו, על הדירה הקטנה, על הידיים האדומות שלה, על החשבונות, על החיים שיכולו להיות להם. רק שנה אחת? הוא שאל. רק אחת, האיש ענה לו. באותו לילה הוא התקשר לאמא שלו. היד שלו רעדה כשהחזיק את הטלפון. אלכסיי? היא ענתה. איפה אתה? הוא עצם עיניים. אמא, תקשיבי, קיבלתי הצעת עבודה בעיר אחרת. מה? איזו עיר? למה לא אמרת לי? זה קרה מהר מדי. ואתה בסדר? הוא הביט באיש שעמד ליד הדלת והקשיב. כן, כן, אמר אלכסיי. אני בסדר. מתי תחזור? היא שאלה. הוא בלה רוק. אני לא יודע.
אבל אני אשלח כסף, את לא תצטרכי לדאוג יותר. היה שקט מהצד השני, ואז קולה נשבר. אני לא צריכה כסף, אלכסיי. אני רוצה לדעת שהבן שלי בסדר. הוא כמעט נשבר גם. אני בסדר, אמא. אתה מבטיח? הוא שתק רגע. אני מבטיח, אמא, אני מבטיח.